24 במרס 2002 מתמנה היום האלוף משה יעלון. מסלול חיי מבטא עוד את ייחודו של צה"ל, צבא... ביום הזה אני זוכר את הנופלים ואת בני משפחותיהם, את נכי צה"ל הנושאים יום-יום את צלקות המלחמה, ומבטיח להמשיך לעשות כל מאמץ להחזיר את השבויים והנעדרים הביתה. אני בטוח בהצלחתך כרמטכ"ל, זה לא יהיה קל, אתה עומד לפני שנים קשות, אני בטוח שתצליח. הממשלה אישרה את מינויך, את המלצתו של שר הביטחון, פה אחד. כולנו סומכים עליך כפי שסמכנו על שאול קודמך.